שימו לב מה קורה שזה, שאתם צריכות לראות. אז תראו, פה יש לנו מקרה קלאסי של, כמו שאמרנו, יש פה קשת מותנית מוגברת. כאשר אנחנו מדברים על ארגון המבנה, אז בין השאר אנחנו רוצים את הקשת קצת למתן, נכון? אז מיתון הקשת יש לו כל מיני מרכיבים. אחד המרכיבים, אם את נושמת לבטן, כך שהבטן שלך דוחפת את השולחן, אז כבר האגן מתגלגל כך שהזנב נכנס טיפה בין הרגליים, נכון? והקשת קצת מתמתנת, נכון? את יכולה להרגיש את זה? תראי, אולי אתן רוצות קצת לקרב, אני לא... איך עושים כאילו שאני יודעת? אה, את המכשיר, את קוקו, נו. בזהירות, כן? בזהירות זה גם מחובר לחשמל, אז בזהירות נתקרב. אז אני מעודד אותך לעשות את הנשימות האלה לבטן ולעזור לאגן לעשות את ההתגלגלות הזאת בגלל שהבטן דוחפת את השולחן ואז זה עושה את זה. מעולה. עכשיו תראו מה אני עשיתי בגוף שלי. כמובן אני עוד פעם מחובר דרך ציר האמצע שלי אל נקודת הלחץ. נקודת הלחץ כרגע היא ממש ב... בואו נגיד שבעצם ההתייחסות שלי ההתייחסות שלי היא למסובבי הירך פה, נכון? אתם מכירות שפה בעומק, מתחת לבלוטוסים, יש לנו את מסובבי הירך. שימו לב שהאוריינטציה שלי היא לא רק לחץ ישיר לפה, אלא יש לה איזה אלכסון לשם, שהוא בעצם מעודד את היישור העדין של הקשת, יחד עם זה שאני הזמנתי אותה לנשום אל הבטן, כדי שהבטן תתנפח, וכשהיא מתנפחת זה עושה גלגול של האגן, נכון? זה מבטל את הקשת. ואז, זה שאני נותן לחץ בכיוון הזה, זה עושה כמו בחולצה, ככה, זה עושה מתיחה. המתיחה הזאת זה התחברות לציר האמצע שלה. סבבה? כן, אז תדמיינו את ציר האמצע שלה, הוא נמתח עכשיו, ואני מנדנד אותו באיזה כיוון? אני מנדנד אותו ב-90 מעלות לעצמו. זה הציר? כן. 90 מעלות לעצמו, זה התנודה. שהיא ככה או ככה? שוב, זה הציר אמצע, נכון? יצרתי מתיחה. כן. התנודה היא ימינה-שמאלה, כלומר, ב-90 מעלות לציר האמצע. אני פה יוצר יישור של ציר האמצע. תנשמי לבטן, זה כאילו אני מחזיק אותה ככה מהצדדים. רק שבמקום זה הוספתי אלמנט מאוד מאוד חשוב שהוא עבודה על האגן. האגן, כמו שאת רואה, יש לו חלק נכבד בכל הקשת המוגברת הזאת. ואם אני משקיע עכשיו פה לחץ כאן שהוא לא ישר למטה, הוא אלכסוני שמעודד את האגן לעשות את ההתגלגלות שלו. סבבה? אז כל זה מייצר, את רואה, תראי איך שזה עולה. מייצר את האישור של הקו, וכשיש לה את הקו, אני מייצר עכשיו תנודה. מאיפה אני מייצר את התנודה? הרגל. איזה רגל? הרגל הקרובה. מהגוף שלך. את מזהה מאיזה רגל אני מייצר את התנודה? הקדמי. לא הקרובה? תסתכלו על כפות הרגליים שלי. כן, את צודקת. זה נראה כאילו אמור היה להיות מאחורית, זה יכול להיות. עכשיו זה מאחורית, אבל זה... כן, עכשיו זה יכול להיות משתיהן, זה לא כל כך חשוב, מה שחשוב שזה מהחיבור שלי לאדמה, זה שהחיבור שלי מתייחס עכשיו, את רואה, עכשיו אני מרגיש גם את הראש שלה. כן. סבבה, הרגשת את זה? כלומר, יצרתי חיבור, כן. נכון? כן. זה מה שחשוב לי, שאנחנו בחיבור, כן. ובתוך החיבור אני קצת עושה תנודה. אוקיי.